קדימה למה, כנסי בלי שאלות. מהר לפני שחורף יגיע ואיתו המבול. עצור אנטילופה. אני? איך תעלה ואין לך בצוג? מה עושים? כך, נשארה לי צפרדע. מה? תקה, אין צורך לחשוש מהחורף. אנחנו בחברת החשמל נערכים לקראתו. שוטפים מבדדים, גוזמים עצים ומגייסים צוותי גיבוי. ואתם, התריעו מפני עצים שקרובים לחוטי החשמל. דאגו לחיזוק דודים, עדניות וכל מה שיכול לעוף ברוח חזקה, כדי שיהיה לנו חורף בטוח ונעים.